אנחנו כעת בתרגיל השלישי מתוך חוברת התרגילים שמופיעה בתר הגורים לחזרה על נושא של בעיות ערך קיצון, תרגילים שהופיעו בבחינות בגרות קודמות. נתחיל. הסכום של שלושה מספרים חיובים הוא 18, המספר השני גדול פי 2 מהמספר הראשון. סמן ב-X את המספר הראשון והבא באמצעותו את המספר השלישי. תמיד כל שאלה בבעיות ערך קיצון מתחיל מהגדרת משתנים. פה אמרו לכם גם לסמן את X כמספר ראשון. זה תכלס, זה היה מיותר. לא היו אמורים להגיד לכם את זה, ואתם הייתם צריכים לדעת שאתם מסמנים את המשתנה הראשון ב-X, ואת שאר המשתנים מבטאים אך ורק על ידי X. חייבים בסופו של דבר להגיע למשוואה עם נעלם אחד. אז קודם כל אנחנו מתחילים בהגדרת משתנים. X, מספר ראשון. השלבים הללו זה שלבים שמשותפים לכל השאלות בבעיות ערך קיצון. השיטה, התהליך. קודם כל מגדירים משתנים, אחר כך מגדירים פונקציית מטרה, גוזרים, משווים לאפס, מוצאים את ה-X ומוודאים שהוא אכן מקסימלי או מינימלי, תלוי בשאלה. אז התחלנו מהגדרת משתנה X. המספר השני, אומרים לנו פה, גדול פי 2 מהראשון. אז המספר השני הוא כמובן 2X. והדבר האחרון, שזה המשפט הראשון בשאלה, הסכום הוא 18. כלומר, המספר השלישי, שזה בעצם מה שמבקשים מסעיף א', המספר השלישי הוא 18 פחות שני המספרים הללו. אני רק יוריד פה את המקף, שלא יהיה מחשבה שזה מינוס X, אוקיי? אז X מספר ראשון, 2X מספר שני, וסמן ב-X את המספר הראשון ובא באמצעותו את המספר השלישי, אז המספר השלישי הוא 18, כי זה הסכום של שלושת המספרים, פחות X, פחות 2X, כלומר 18 מינוס 3X. זה סעיף א'. בסעיף ב', מצא את ערך ה-X שעבורו מכפלת שלושת המספרים תהיה מקסימלית. אנחנו צריכים להבין מי פונקציית המטרה. פונקציית המטרה היא בעצם אותו ביטוי שצריך להיות מינימלי או מקסימלי. בואו נקרא עוד פעם את סעיף ב', מצא את ערך ש-X שעבורו מכפלת שלושת המספרים, אני מדגיש את זה, מכפלת שלושת המספרים צריכה להיות מקסימלית. כלומר, הפונקציה שמבטאת את מכפלת שלושת המספרים, זאת פונקציית המטרה. אז יש לנו בעצם המספר הראשון זה X, המספר השני 2X, והמספר השלישי זה 18 מינוס 3X. מצאנו את זה בסעיף הראשון. אז נכפיל את כל המספרים, מכפלת שלושת המספרים, וזאת הפונקציה. נרשום את זה. זה X כפול 2X כפול 18 מינוס 3X.